Oy toiro hagdoisho Hischaneni bevakosho Hischaneni yoy bevakosho. אנחנו מתחילים דף למטס. אומרת הגמורה, נעמי כתנוי די תרי תנוי תלמידי דביאס וקמידי רב כפורה הביאו לפונוב קרוב ודרוסמים ופרגיות. נוסן בר כפור רשוס ליחוד לבורך, אוף כפור נתן רשות לאחד לברך. קופץ ובירך על הפרגיות, לגלג עליו חברו, החבר שלו לגלג עליו. כועס בר כפורה אומר, לא יהיה למבורך אני כועס אלא עלה מלגלג אני כועס. אם חבר חודוי כמי שלא יתואם טעם בוסר מאוילום, אתה על מה לגלגת עליו? למה לגלגת עליו אם הבשר כל כך חשוב בעיניו? ואמר, לא על המלגלג אני כועס אלא על המברך אני כועס. ואומר, אם חוכמה אין כאן, זיקנו אין כאן. אם אין חוכמה, אם תסבור שאני לא חכם, אז בן אדם מבוגר אני לא, היית יכול לשאול אותי. תונה, ושניהם לא יוציאו שנוסן. שניהם לא השלימו את השנה שלהם. אומרת הגמור מה אליו, באוקו מפלגת, המבורך סובר, שלוקות ופרגיות שלה, הכל נהיה בדברו, אל כך ועדיף, ומלגלג סבר. שלקות בפרי אדום, פרגיות שהכל נהיה בדברו. אומרת הגמור, אילכוך פירה עדיף. בגלל זה הפירות עדיף. אומרת הגמור, לא ידעו כולן משלקות פרגיות שהכל נהיה בדברו, ואוכל באי סבורה. מפלגה. אם מאי סובר חובי ועדיף, או מאי סובר קרובו עדיף, למה? דזיין. כי זה מסביע. אומר בזיר, כי אבינם בי רב בונה, אמר לי, אנו גלדי דליפתי פרימי ופרים. ראשי לפת, רוב אמר בי פרי האדומו. פרי מזוטה, שהכל נהיה בדבורי. אם זה חתיכות גדולות, זה ברי פרי אדומו. אם זה חתיכות קטנות, שהכל נהיה בדבורי. וכי אסון לבי רבי יהודה אמר היידי והיידי ברי פרי אדומו. והי דפרימיות פייק, שזה חתיכות קטנות, כאיכד נמתיק תאימה. שזה בשביל שזה ימתיק את הטעם. אומר אבל שכי אבינן בי רב כהני, אומר לי תפשיל דסלקי דלים אף שביקימכם. תפשיל של טרדין, שאין בזה הרבה קמח, מה מברך? ברי פרי אדומו. דליפתא דמאף שביקים חטפי, ששמים בזה הרבה קמח, מה מברך? ברי ימיני מזוינס. ועוד רבו אמר, היידי והיידי ברי פרי אדומו, והי דסודי ביקים חטפי, לדבוקה בעלמה. שלא יהיה לתפשיל. אומר רב חיסדה, תפשיל שטרדים יפה ללב וטוב לעיניים, וכל שכן לבני מעיים. אומר אביי ואודי יוסיף, אבית, פי ואובית. תויך. שמה? שזה מתבשל טוב טוב, שהסיר עושה רעשים תוך שמיים רותחים. אומר רב פה בפשיטלי, מאי דסילקה כסילקה, מים של סלק, הברכה שלהם זה כמו הסלק, מים דליפתא כלפת, מאי דקולו שלקה, כקולו שלקה, בואי רב פה במים דשיפתא, מים של ירק שנותנים רק בשביל להוסיף טעם, לא בשביל לאכול. האם תאי מעבדה או להעביר איזוה מעבדה? מים דשיפתא זה מאחר. עכשיו השאלה, האם אני מברך על זה, על המים, או שאני מכניס את זה רק בשביל להוציא את הזוהמה. אומרת הגמרא תשמע, השבס משנוס נותנם בגדי עירו, אין בו משום תרומו, והיינו מתם מסוילים. שמע מינו, למתו כתיים מעבדלי. שמע השבס בסנייה שהיא נתנה תם בגדירה, אני רואה שאין בו משום תרומה. אז אני רואה שזה בשביל לתת טעם. אומר רב חייא ברש"י, פס צאן מבקר מבורכין עלי, המועיץ לחם מן הארץ. פליגי ברב חייא, אומר רב חייא צריך שיכלה ברכה עם הפס. שמה שהוא יגמור את הברכה, והפת תהיה אצלו כבר ביד. מסקף לרוב, ומה ישנה צאן מדלוי משום דחיקליה ברוכה, הפרוסה קוקליה, לפס נמי כי גומרו, הפרוסה גומרו. אומרת הגמור, אלו אמר רובה מבורך, ואחר כך בו יציאה. רובה אומר שדבר ראשון הוא גומר את הברכה, ורק אחרי זה הוא חותך. זאת אומרת שיש הפסק קטן בין גמר הברכה לאכילה. נרדו יעבדה כרב חייא ורבון נעבדה כרובה.
אומר אבינה, אמרי לי איים אבוך, אמר לי אמי, אבוך עוביד כרב חייה, שאביך עשה כמו רב חייה. דאמר רב חייה צריך שתכלה ברכה עם הפס ורבון נבדה כרובה ולכסה כרובה. דאמר הוא מבורך ואחר כך ביציאה. ההלכה היא שדבר ראשון גורם את הברכה ורק אחרי זה חותכים. ולכסה כרובה. איתמר הביאו לפניו פתיתין ושלמים, הביאו לפניו לחם חתוך והביאו לפניו שלמים. אמר בונה מבורך על הפתיתים ופריטר את השלמים. רבי יוחנן אמר שלמים מצווה מן המובחר, אבל פרוס שלמה, מצווה מן המובחר, אבל פרוסה של חיטים ושלמה של שעורים, דברי הכל מברך על הפרוסה של החיטים ופותר את השלמה של השעורים, כי החיטים זה יותר חשוב. אמר רבי יוחנן ברבי, כתנוי, תורמים בצל קטן שלם, אבל לא חצי גדול. צריך לתת תרומה, אז נותנים קטן שלם, אבל לא חצי גדול. מה אליו? באוקום מפלגת, מהו סובר חשוב ועדיף? מהו סובר שלם עדיף, כי חצי גדול זה יותר חשוב, ומהו סובר ששלם זה עדיף. מתי גמורי כאיך דאי ככהן, כולם אלוהי פליגי, מתי שיש כהן שאפשר לתת לתרום אלוהי פליגי די חשוב עדיף, שזה החצי הגדול, כי פליגי דאי ככהן. דתנן, כל מקום שיש בו כהן תורם מן היפה, וכל מקום שאין בו כהן תורם מן המתקיים. אומרת הגמורי, רבי יהודה אומר, אין תורם אלא מן היפה, שהוא לא תורם רק מהפירות היפים. אומר רב נחמן בר יצחק ויראי שמיים יוצא ידי שניהם. ומה נאמר? ברי דרבינה. ומה נאמר? תגמור ברי דרבינה, למה? דמר ברי דרבינה, מניח פרוסה בתוך השלמה, מתחת השלמה ובוצע. תני. תני גם דרב נחמן בר יצחק מניח הפרוסה בתוך השלמה, בוצע ומברך. אומר לי, מה שמך? אמר לו, מה השם שלך? רוצה לבדוק מי זה אותו תלמיד שהוא לוקח את הפרוסה ושם את זה מתחת לשלמה. אומר לי שלום אתה ושלמה משנתך ששמת שלום בין התלמידים. אומר פופה הכל מועידים בפסח שמניח פרוסה בתוך שלמה ובוצע מה איתה עם הלחם או אין נקסיב. אומר רבא בשבס חיי אדום נפצויה על שני כיכרות מה איתה עם הלחם מיש נקסיב. אומר רב אשי חזין לרב כהנא דנוקי תרתי וביצע אחד. הוא לקח שניים, הוא חתך אבל רק אחד. רב זעיר ראה ובוצע, אוכל שירות, הוא היה בוצע חתיכה מאוד גדולה, היה חותך מראש, את מה שהוא אכל לכל הסעודה. אומר לי רבי הנה לרב אשי, וכו מסחר זה כרעבתנותה. זה הרי נראה כמו רעבתנות שבן אדם לוקח חתיכה מאוד גדולה של חלה. הוא אמר לי, כיוון דכל יום אלוהי כואב ודוחי, כיוון שכל יום הוא לא עושה ככה, אלא לוקח קצת, ואויד נקוב, לא מתחזק כרעבתנותה. רבם ורב אסי כי אב ומסרם אלי ריפתה דאובה. לחם שעשו מזה עירוב. וכן עליה עמו יצא לחם מנורץ. אמרי אויל ויסעבד במצווה חודה, נעבד במצווה אחריס. עד כאן דף למתת. עכשיו נעבור להלכה היומית. מותר לאחוז פרי ביד ולמצוץ את המשקה הבלוע בו חוץ מהענבים שזה איסור תורה. אבל אם מכניס פרי הענבים לפה ולאחר הסחיטה משליך את הפסולת, מותר שזה דרך אוכל. מותר להחזיק ככה פרי ולשאוב את מה שיש בתוכו חוץ מהענבים, שפה הוא מציין שזה איסור תורה, אבל בכל אופן מותר להכניס את הפרי לפה ואז למצוץ את מה שיש בתוכו. מאכלים מטוגנים או כבושים ומבושלים, כגון שניצל, חציל וכדומה, מותר לשחוט בשבת, אם אינו צריך למיץ, או לשמן, היוצא מתוכו. והוא לא סוחט את זה, אלא אם כן הוא רוצה לאכול את זה לאלתר. עד כאן ההלכה היומית.